אז מישהו כאן המליץ על לשים חנוכיות בתנור. אז אני מנסה, ואני אודיע לכם אם זה עובד. הם אמרו שככה הכי קל להוריד ולנקות את החנוכיה מכל השעבה של כל חנוכה. אז אצלי שמתי את זה על 120-130. נשים את זה למשך איזה 10 דקות נראה לי. הנה החנוכיה, אתם רואים, היא עדיין מלוכלכת, אבל כבר רואים שהשעבה מתחילה לטפטף למטה. רואים? אז הנחתי את החנוכיה, היא נשענת על הצד, מתחת פרסתי נייר אפייה, כדי שכל השעבה תטפטף על הנייר אפייה, ואנחנו נחזור לחנוכיה הזאת בעוד כ-10 דקות, ונראה איך היא נראית. טוב, השעבה מטפטפת, זה כזה יפה, שאני חייבת לצלם. אוקיי, אז עברה רבע שעה, אני אסגור את התנור, נראה מה קיבלנו. קודם כל נראה לי שאני צריכה לנקות קצת את הצד. תראו מה זה. איזה נקי! אוקיי. מה שאבל כן צריך לדאוג לעשות זה שבצד כאן טפטף קצת שעבה, אז אני מיד אנקה את זה, אבל חוץ מזה, הנה טיפ לחנוכה.